התאריך היום, כ"ה בשבט, תש"ע, 9 בפברואר 2010. ראיון עם גברת שולמית גפן, ילידת מינכן, גרמניה, 1931. הראיון נערך על ידי נאוה גיבורי, מטעם יד ושם, ומתקיים בביתה. שולמית, באיזה שם נולדת? אני נולדתי בשם שולמית ליזה. אני היחידה מהאחים שלי, האחיות שלי, שהיה לי גם שם גרמני, בגלל קצת לפני שאני נולדתי, נפטרה דודה של אימא שלי, שהיא מאוד אהבה אותה, ואז אני היחידה שקיבלתי גם שם גרמני. אבל גם היה לי שולמית. מה היה שם המשפחה שלך? שינדלר, כן. באיזה תאריך נולדת? ב-25/1/1931. איפה נולדת? במינכן. גרמניה. בגרמניה. מה היה במשפחה שלך שכולם קיבלו שמות עבריים בלבד? אני לא יודעת, אמא שלי תמיד הייתה קצת ציונית, אבא שלי לא. הוא היה איש שהאמין באלוהים, והכל יהיה טוב. שומר מצוות, אבא אדם דתי. מאוד איש מאמין וזה. אבל כן, גם המשפחה של ההורים, גם האחים, כולם היו להם שמות עבריים. זה המקובל בגרמניה? היו הרבה משפחות שנתנו שמות עבריים? אני לא יודעת, לא יכולה להגיד לך. אז איך קראו לאבא שלך? ראובן. הוא היה אדם דתי, הבנתי? כן, מאוד דתי. מאוד דתי? כאילו, היית מגדירה אותו כדתי אורתודוקסי? הלך לבית כנסת? כן, אורתודוקסי, בהחלט. בהחלט. אפשר היה לראות במראה שלו, בלבוש שלו, שהוא שומר מצוות? לא. לבוש אירופאי, אמנם היה לו סקנקן קטן, אבל לא, הוא אדם שעבד והתפלל מתי שצריך, אבל הוא היה אדם שעבד. הוא עבד בחברה יהודית שעסקה ביבוא וייצוא, והוא היה מנהל חשבונות שמה. הייתה לו השכלה פורמלית? הוא למד ראיית חשבון או ניהול חשבונות? אני לא יודעת בדיוק, זה אני לא יודעת אם הם למדו, אם הוא למד. הוא בכלל היה יליד פולין, הוא נולד ב-1901, ובגיל 2-3 המשפחה שלו עברה לגרמניה. מאיפה בפולין, את יודעת? מגליציה, אני לא זוכרת את המקום. והוא עלה עם המשפחה, הם עברו לגרמניה, אבל הם לא קיבלו נתינות גרמנית. הם נשארו נתינים פולניים. וכל השנים האלה הם התגוררו במינכן? כן. הבית שלכם היה נמצא בתוך סביבה יהודית או לאו דווקא? הבית שלנו לא, אנחנו גרנו באזור מאוד יפה, קרוב לאיסר, וממול היה האנגליש גארדן, הגן האנגלי, זה אזור מאוד שקט ויפה. אבל היה בקרבת מקום, אנחנו הלכנו לבית ספר יהודי, על יד זה היה בית הכנסת היהודי, והיינו הולכים ברגל לבית הכנסת, לבית הספר. בסביבה היו מוסדות יהודיים, בית כנסת, בית ספר? כן, לא הרגשנו סביבה, השכנים והכל לא היו יהודים, אבל היה לא רחוק, הלכנו ברגל לבית הספר. אבא היה מסודר מבחינה כלכלית? הייתם בית עמיד? כן, מסודר? היינו בית מסודר. הייתה עוזרת, הייתה תופרת, הייתה... איך קראו לאמא? אסתר. לבית? נויבאואר. היא נולדה בגרמניה? היא נולדה בגרמניה בלייפציג. והייתה לה אזרחות גרמנית? בבקשה? והייתה לה אזרחות גרמנית? לה הייתה אזרחות גרמנית, אבל ברגע שהיא נישאה לאזרח פולני, היא הפכה גם כן לנתינה פולנית. כאילו זאת הייתה המתכונת החוקית? אם מישהו נישא לאזרח אחר, הוא איבד את האזרחות הגרמנית? זו כבר הייתה המגמה של גרמניה לא לקבל אזרחים, לא לתת נתינות ליהודים הגרמנים. יש לך מושג איפה אבא ואמא פוגשים אחד את השני? מה זה? איפה אבא ואמא פוגשים אחד את השני? אני לא יודעת. אני מניחה בתקופה הזו שזה היה מין שידוך או ההיכרות של מישהו, משהו, זה לא כמו אמרת על אמא שהייתה ציונית, שהייתה לה איזה אוריינטציה. אמא שלי הייתה ציונית, היא אמנם באה מרקע, הסבא שלי היה בכלל בהתחלה לא מודע ליהדות, אבל אחר כך הוא, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ב-1904, אז הם היו משפחה מרובת ילדים, היה אח אחת ו8 אחיות, האח היה הבכור.
ואחרי מלחמת העולם הראשונה הם עברו הסבא שלי הקים חווה חקלאית לימודי תורה וחקלאות להכין אנשים לעלייה לארץ. זה היה בהרמנסברג, חווה גדולה, על יד לא רחוק מרגנסבורג. והדוד שלי, יקותיאל ז"ל, הוא היה עילוי, היו לו בגיל מוקדם כבר כמה דוקטורטים וגם היה רב וכל זה, והוא ניהל את הצד הרבני, ועל יד זה הייתה חווה חקלאית שהכשירה את האנשים לעלייה לארץ, ביניהם היה חבר הכנסת משה אונה, אם מישהו זוכר אותו. על איזה שנים את מדברת בערך? מ-1914-15, אחרי מלחמת העולם הראשונה. והם גרו שמה. זאת אומרת, מ-1920 בערך, מ-1918 ואילך. מלחמת העולם נגמרה ב-1918, כן, כן. אז אני מניחה שאחרי, תראי, זה כבר אי אפשר היה, לא היה אוכל, לא היה משפחה מרובת ילדים. איך סבא, יש לך מושג איך סבא נהיה ציוני? את יודעת, הרבה פעמים דווקא הרבנות לא הלכה עם הציונות. האמת היא, הדוד שלי, זה שהיה עילוי, יקותיאל ז"ל, היה לו הזמנה לאוניברסיטה פה בארץ, והוא לא בא. והם עברו להולנד, ובסוף בברגן-בלזן, הוא והבן שלו נספו, ועוד בן דוד שלי. אז בואי, מה עוד את יודעת על אותה חווה שמצד אחד באמת היו כאלה שלמדו ועלו ארצה ממנה? כן, המורה של שבי ציון, הוא היה דמות מרכזית גם בחיי המושב וגם בחיינו, זאב ברלינגר, ז"ל. הוא הכיר את המשפחה של אמא שלי, הוא היה בהרמנסברג, הוא היה שם אחד החניכים. וכשאמא שלי ב-38 באה לארץ לחפש מקום עבורנו, אז היא, בזכות זאב, אז הגענו לשבי ציון, זאב ברלינגר. אנחנו היינו משפחה מרובת ילדים. אבל אני שואלת על סבא שהקים את החווה, את המסגרת הזו של למידה ועבודה. מה עשה את סבא? מאיפה סבא נמשך לציונות? או איך זה התחיל? אני לא יודעת, אני יודעת שבזמנו שאי אפשר היה כבר לקלקל משפחה גדולה בעיר, זה נכון, זה היה אחרי 18, אז הוא הקים את החווה הזאת. גם מבחינה ציונית אני חושבת, הכשיר אנשים לחקלאות ולעלייה לארץ. שזה כאילו, החלק המעניין זה איפה הוא מתחבר לציונות, איך זה נולד, איך זה... כי אנחנו בדרך כלל מדברים על הציונות, אז מדברים ככה מסוף המאה ה-19, איפה הוא פוגש את זה? אני לא יכולה להגיד לך, אני לא יודעת. אבל המציאות היא שהבן שלו, הוא כבר היה חבר טירת צבי משנות ה-30. הבן של? של הדוד שלי, יקותיאל, בן דוד שלי. הנכד של הסבא. הנכד של הסבא, כן, כן. יוסף נויבאו, הוא היה חבר טירת צבי, והוא עזר בעלייה לחניתה, זאת הוא היה כבר בשנות ה-30 המוקדמות בארץ. אז את תערובת של משפחה מצד אחד ציונית, מצד האימא, מצד הסבא, ואבא שהוא יותר שומר מצוות, יותר יהודי. שומר מצוות ואמונה רבה באלוהים. לא יקרה לו רע. לא עשיתי רע לאדם, למה שעשו לי? כמה ילדים הייתם? אנחנו בחוץ לארץ היינו 4, ובארץ נולדה לי עוד אחות ב-47. בואי תאמרי ככה את השמות של הילדים, של האחים, לפי הסדר. האחות הגדולה שלי, שרה הינדה, זה גם כן שם שהם נתנו על שם איזה סבתא שנורא אהבו, אז החליטו באחיות שכל בת הבכורה תיקרא בשם שרה הינדה. היא נולדה ב-28, והייתה לי אחות חנה רות, שנולדה ב-29, ואני ב-31, ומיכאל אלכסנדר מאיר נולד ב-34. ובארץ נולדה לי אחות בשנת 47 שקראו לה נחמה, על שם סבתא שלי מצד אבא. איזה חינוך קיבלתם? איזה חינוך את קיבלת? בגרמניה? כן. תראי, בסך הכל הייתי בכיתה א' וקצת בכיתה ב', אבל בבית ספר יהודי. וזהו. למה היה חשוב להורים? בגלל אבא שתלמדו בבית ספר יהודי? ודאי שהיה להם חשוב.
כן, הם היו יהודים, הם את הלכו יכולה- לבית כנסת. את יכולה לומר בית ספר היה יהודי. חינוך יהודי בבית, זה לא... בכל זאת, אני מניחה שזה בית ספר פרטי, בית ספר יהודי. אני לא יכולה להגיד לך, זה היה צמוד לבית הכנסת, וכל הילדים היהודים היו שם. ומה, יש לך, אני יודעת שהיית מאוד קטנה, נולדת רק ב-31, בקושי הספקת להיות בבית ספר, אבל היה משהו שאפיין את הבית ספר, שעשה אותו שונה מבית ספר ממלכתי רגיל? אני לא יכולה להגיד לך. האחיות שלך גם למדו באותו בית ספר? האחיות שלי גם למדו בבית ספר, והאחות הגדולה שלי, אני חושבת שהיא הספיקה ללמוד אצל קיסינגר. זה היה מורה שהוא כבר לימד בכיתות היותר גבוהות, אולי ד' ה', והוא היה קרוב של הקיסינגר ההוא הידוע מארצות הברית. אבל המשפחה שלו לא הצליחה לצאת. גם כן זה נודע לנו שאח שלו, הם עמדו לצאת, ואחד הילדים חלה, ובסוף הם נספו ולא הצליחו לצאת. אז אני מדמיינת לי, מבינה, מתרשמת מהסיפור שלך, שגדלת בבית מסודר, ושהיה כל מה שצריך מבחינה חומרית. כן. ובכל זאת, ברקע יש כל הזמן איזשהו רצון, שעוד התחיל לפני עליית המשטר הנאצי, אולי בהחלט. לעזוב את גרמניה, אולי לעלות לארץ ישראל. תשמעי, מינכן במיוחד הייתה שם תנועה נאצית מאוד חזקה. אני זוכרת את הדגלים עם צלב הקרס. זה כבר קורה ב-33. אני עוד רוצה עוד... 33 אני עוד הייתי ילדה היית קטנה, בת שנתיים. 34, 5 אני כבר... אני עוד רוצה ללכת רגע לשנים שבעצם לא נולדת, למשפחה. זאת אומרת, איזה דוד עלה לטירת צבי. כאילו יש עלייה עוד לפני עליית הנאצים לשלטון. יש עלייה בתוך המשפחה. תראי, ב-33 כבר התחילו אנשים שחשו את ה... עזבו את גרמניה. הדוד שלך שעלה ב-33, שעלה לטירת צבי, עלה עוד לפני 33? אני לא יכולה להגיד לך, אבל אני לא חושבת. לא יודעת. אז לדעתך אני לא יודעת מתי נוסדה טירת צבי, אבל... לדעתך עם הנאצים, אמרת שזה תהיה בחומה ומגדל, זה כבר 36, אבל לדעתך אם הנאצים לא היו עולים לשלטון, אולי לא הייתם מגיעים הנה? האמת היא שאחרי שאמא נפטרה, הייתה לה אחות תאומה, וראינו בין המכתבים שהם כתבו מכתב לארץ, שהם רוצות להגיע לארץ. זה היה עוד אולי כשהייתה בת 18, אולי בשנות ה-20, משהו כזה. אז כאילו לה הייתה תמיד איזה, כן, אבא היה יותר שמרן, מקום עבודה, שקט, שלווה, אמונה. משנת 33, שאת ילדה, תינוקת בת שנתיים, בעצם משתנים החיים בגרמניה. לפני שאני אלך על הזיכרונות שלך, מה את יודעת, באיזה אופן זה משפיע על המשפחה, מה שקורה? תראי, זה משבש את החיים הרגילים, מקום עבודה. תראי, הייתה כבר, אני מניחה שהייתי בת 4, 5, כבר הייתה ברורה, ואני אומרת לך, במינכן במיוחד הייתה תנועה נאצית מאוד קשה, ועוד היו הפרסומים עם השטורמר, ויהודים וכלבים לא רצויים, ולשם אסור ללכת, ואנחנו כבר איכשהו התחמקנו. אני זוכרת שפעם טיילתי עם אבא, היינו במרכז העיר, ופתאום סערה, הנאצים הגיעו, היטלר הגיע, וכולם רצו וצעקו הייל היטלר, והשתוללו שם, ואנחנו חמקנו שלא יראו שאנחנו לא עושים את זה. את כילדה, בת כמה היית בערך? 4, 5, אני מניחה. הבנת שקורה משהו לא שגרתי? כן, אני כבר הרגשתי את החרדה, זאת אומרת, אני לא תפסתי את מלוא העוצמה, אבל הרגשנו שקורה משהו. ואני זוכרת מתחת לבית שלנו, את המצעדים של החיילים. את יודעת, שנים אחרי זה, עוד שהייתי רואה בסרטים, זה עשה לי צמרמורת. הם היו מסתובבים, ואת יודעת, המרש שלהם, המצעדים. אבל מה היה במצעדים, בהייל היטלר הזה, במפלגה הנאצית, בהפגנות האלה, שילדה כל כך צעירה סופגת מזה פחד? למה? כי הרגשת את הפחד של המשפחה? אני מניחה שכבר הייתה אווירה מסביב. תראי, גם ראינו, אני ידעתי שאני יהודייה, הלכתי לבית ספר יהודי,
והרגשנו את האווירה מסביב, ואני מניחה שגם את האווירה בבית כבר הייתה. כמו שאמרתי לך, אני לא יודעת באיזה שנה זה היה, אבל הם הלאימו את כל המשרדים, כל העבודה של היהודים, ואבא שלי שעבד בחברה יהודית, פתאום היה ללא פרנסה. אני מניחה שזה היה אולי ב7, 8, 37, 8. והוא הסתובב בבית, ואנחנו 4 ילדים, צריך לפרנס, צריך לחיות, צריך. היה מתח באוויר, היה מתח. אני חושבת שילדים קטנים כבר הרגישו את זה. הייתה מתיחות. את יוצאת לבד לרחוב בגיל 6-7 כשאת הולכת לבית ספר, או שמלווים אותך? הלכתי עם האחיות שלי. ויש אירועים לא נעימים בתוכם? יש לך זיכרונות של מסתכלים עליכם, יודעים שאתם יהודיות, מעירים לכם? אני לא יודעת, בדירה, אנחנו גרנו בקומה שלישית, אני לא חושבת שהייתה ככה מהצד, לא הרגשתי. אני שואלת את כל השאלות האלה כי בהרבה עדויות של כאלה שברחו מגרמניה והיו אפילו בני 15, 16, הם אומרים, היינו ילדים, אנחנו לא זוכרים. ההורים ביצעו את יודעת, שלחו את הילדים באמצעות עליית הנוער, אבל הם לא זוכרים. והנה את כאן, ילדה ממש קטנה, ואת אומרת, אני זוכרת את הפחד, אני זוכרת את תלמות המגפיים, אני זוכרת את המצעדים, אני זוכרת את האיש שקט. אז ממה זה נובע? תראי, אמא שלי ב-38 הייתה בארץ לחפש, אז אנחנו ידענו שמשהו קורה. הייתה אצלנו איזו אישה זרה שטיפלה בנו, אבל אני לא יודעת כמה זמן היא הייתה בארץ, חודש או משהו, אני לא יודעת. בכל אופן, ידענו שמשהו קורה, הרגשנו את זה. בבית הספר מדברים על זה? אני לא יכולה להגיד לך. הייתי בקושי בכיתה ב', אולי א', ב' כמה. אתם מבינים שאמא נסעה כי צריכים לברוח או לעזוב, כי קורה משהו שמחייב אתכם? כי את יודעת, אמא גם יכולה לנסוע לאיזה נסיעה ולחזור. לא, ידענו שהיא מחפשת מקום, אבל לא, זה לא היה עניין של אוטוטו, אנחנו ככה, של פחד וחרדה. אנחנו חיינו את החיים שלנו בשלווה, וידענו שאמא נסעה לחפש איזה פתרון. באותם זמנים היה אפשרי לעלות לארץ רק באמצעות סרטיפיקט, באמצעות תשלום כן. לא מבוטל. בהחלט. בכלל שבי ציון זה מקום של המעמד הבינוני, ככה שאנשים היו צריכים להביא כסף. ובאותה תקופה הייתה אינפלציה איומה, והמרק הגרמני צנח, לעומת הלירה סטרלין, ואני יודעת גם פה היה צריך להשקיע כסף, והיה צריך לשלם בשביל הוויזות. והייתה אני בתור ילדה לא כל כך הרגשתי את זה, אבל בדיעבד, שהייתה בעיה של כספים. מה גם שהם החרימו את כל הנכסים, הם החרימו את כל הנכסים ואת כל הדברי ערך, לקחו מהבית, ממש. לא מזמן היה פה איזה גרמני שבא ככה לבקר, ואז הוא שאל אותי, נו, ונתנו לכם תמורה עבור זה? אמרתי, איפה אתה חי? מה זה? לקחו את כל הנכסים, מה שהיה. ובקושי אחר כך החליטו את הכסף שנתנו, בסוף הוא איבד את ערכו, אז כבר פה לא הכנסנו את מלוא הסכום. כשאת אומרת, החרימו נכסים, זה בזמן שאתם חייתם בגרמניה? או אחרי שעזבתם? על מה את מדברת? כשאת אומרת, המשטר הגרמני הנאצי החרים נכסים של יהודים. לא, זה היה עוד בזמן שאנחנו היינו. אז איך זה התבצע? מה בעצם קרה? תראי, אני לא יודעת, נכסים בבנק או דברי ערך לקחו. אני זוכרת שכבר ארזו את הליפט שלנו, שלקח את הרהיטים והכל, עמד שוטר נאצי, והסתכל על כל דבר. והוא נתן בתוך הבית או? מה? בתוך הבית או אני חושבת אני לא יודעת. אני יודעת שהיה נאצי שם מעורב, והוא עשה טובה, ונתן לנו את הפמוטים בכסף, היא הרשה להורים להכניס אותם. בכל שאר עם סכו"ם, בעניינים, הכל החרימו. הם עמדו על יד זה והחרימו כל מה שהיה קצת שווה. את זוכרת את הסיטואציה? את היית נוכחת שם? את זוכרת את הדמות הזו שמפקחת על מה אתם אורזים? באופן כללי, לא לפרטי פרטים איך היה נראה וזה, אבל אני יודעת שיחרימו, שהוא עמד ושומר מה לוקחים.
אמא חוזרת מפלסטינה, ואתם יודעים שזאת התוכנית של תראי, המשפחה? זה היה ב-38, ואוקטובר, 29 לאוקטובר, אני עכשיו צמרמורת, בבוקר ב-5 באו שוטרים עם מדים, ואמרו לי, אמא, גברת שינדלר ואדון מיכאל שינדלר לבוא למשטרה. ילד בן 4. לקחו אותם למשטרה, ואנחנו היינו עוד בבית, והתכוננו ללכת לבית ספר, 3 הבנות והאבא, ואנחנו עם הילקוטים. פתאום באו עוד פעם שוטרים, אבל בלבוש אזרחי, ואמרו, תשאירו את הילקוטים, אתם תכף חוזרים, אתם רק צריכים להירשם במשטרה. והלכנו למשטרה. היה שם תור ארוך של אנשים, ואמא הספיקה עם אחי להצטרף אלינו. אני עכשיו צמרמורת שאני נזכרת. ואמא הצטרפה אלינו, ולקחו אותנו לבית סוהר. לפני שנים הייתי בגרמניה, וראיתי פתאום שטדלהיים, זה בית סוהר. אני לא זכרתי את השם, אבל כשעברתי שם, נזכרתי. שטדל שם, והיינו בבית סוהר. ככה, בלי כלום, בלי בגדים, בלי אוכל, בלי כלום. הכניסו אותנו לבית סוהר. אבל באותה תקופה היו אצלנו 3 בני דוד, שהמשפחה שלהם כבר היגרה לאמריקה עם 3 ילדים, ועוד לא היו להם סרטיפיקטים. אז היו אצלנו 3 בני דוד, בת דודה בת 14, בן דוד בן 12 ובן 1 בגילי. ויום אחד הבן דוד שלי חזר מככה, חוויות שחזר כולו מוכה ומלא דם, וזה ההיטלר יוגנד. תפסו אותו והרביצו במכות. אבל הם היו אצלנו בבית כשלקחו אותנו לבית סוהר. ואנחנו ככה, עם בגדינו להורינו, אמרו שתכף חוזרים, בלי כלום. לקחו אותנו לבית סוהר וישבנו שם, אני זוכרת, זה היו, חילקו את זה ככה באיזה אולם שהיו כל משפחה בפינה מסוימת. לצרכים היה דלי, ולא היה לנו כלום. ככה באנו, ואותה מטפלת שנשארה עם האחים, עם הבני דוד שלי, זה היה ביום שישי. הביאה לנו מזוודה עם אוכל לשבת ועם קצת בגדים, וזהו. ולמחרת... נעצרתם יחד עם עוד משפחות של יהודים? בעולם הזה היו מלא משפחות של יהודים, מנתינים פולניים בעולם הזה. אני זוכרת, הייתה עוד איזו משפחה שהכרנו, אבל כל משפחה היה לה איזה שטח קטן, אני לא זוכרת. זאת אומרת, הסיבה למעצר כביכול הייתה העובדה שאין לכם אזרחות גרמנית? הייתה הכוונה להחזיר אותנו, אנחנו נתינים פולניים, רצו להחזיר אותנו לפולין. דיברתי השבוע עם אחותי, אז היא אמרה שהפולנים קבעו מועד מסוים, שעד תאריך זה, מי שלא חזר, מאבד את הנתינות שלו. והם לא רצו שאנחנו נהיה נתינים בלי נתינות, או שאחר כך יתנו. בכל אופן, לנו שם בלילה לנו, אני לא יודעת איך, אני לא זוכרת. למחרת לקחו אותנו ברכבת ונסענו. ופתאום אני נרדמתי באיזשהו שלב, זה היו בקרונות של בני אדם, לא קרונות מסע. ופתאום אני מתעוררת וכולם שם מחבקים את הקצין, התברר שאנחנו איחרנו להגיע, והפולנים סגרו את הגבול, אנחנו חזרנו למינכן. ואחר כך התברר שהקהילה היהודית במינכן דאגה לנו לאוכל ומשהו. כלום, ככה שלחה אותנו בלי להגיד מילה. רק יוצאים רגע למשטרה, ככה. ואז חזרנו, בנס, חזרנו למינכן, אבל באותו זמן שלחו את האחיות של אבא שלי, שחיו בערים אחרות, גם נשלחו לפולין, ואיש לא שרד. האחים של אבא שלי, הם עזבו קודם את גרמניה, אחד היה קומוניסט, אז הוא כבר עזב ב-33 ואחד. אבל מהאחיות, גם היו להם משפחות, 4 ילדים. גם קרובי משפחה מצד אבא היו באותו סטטוס של חסרי נתינות? באותו סטטוס של, כן, נתינות פולנית. והם גורשו לצד הפולנים? הם גורשו באותו מועד כמו שאנחנו, אבל הם נכנסו לפולין ואנחנו בנס נשארנו בחוץ, אבל איש לא שרד מהם. אנחנו זה כל הרכבת, או כל הקרון, או כל מי שהיה איתכם פשוט הוחזר למינכן? כן, הרכבת שלנו, כולם חזרו למינכן.
ואז כבר הפעילו את כל מה שאפשר. לא, זה היה קצת לפני, אחר כך היה ליל הבדולח. זה היה ב-30 לאוקטובר, ב-29 לאוקטובר, וב-10 לנובמבר היה ליל הבדולח, ואנחנו, זה לא, קשה לתאר, לא היה תקשורת כמו היום, ואנחנו הולכים בבוקר לבית ספר, ופתאום הבית ספר בבית כנסת הכל בוער. אנחנו לא, זהו, בזה נגמרו הלימודים שלי בגרמניה. יש לנו כאן 10 ימים, מרגע שאתם חוזרים אתם מבינים שהקרקע בוערת, אתם מבינים המשפחה עושה איזה שהם מהלכים נוספים. אין ספק, ממש הכל בער, הרי כבר ליל הבדולח, זה כבר היה ליל הבדולח, דווקא הגרמנים אומרים, אל תגידו ליל הבדולח, זה היה ליל פוגרום, ממש פוגרום. תכף נדבר על ליל הבדולח, או איך שאת קוראת לזה, אבל כשאתם חוזרים למינכן, ובעצם היה לכם מזל ונשארתם, אבל אני שואלת, ממבט של אדם מבוגר, לא ממבט של ילדה בת 7, שבטח את לא יכולה לנתח את הסיטואציה, אבל בעצם רציתם לברוח מגרמניה, אז אולי המעבר הזה לפולין היה אז. למה המשפחה כל כך שמחה שהיא חוזרת למינכן? כי בפולין זה היה, זה נקרא שטח ההפקר, לא היה לאן, לא היה למי. לא, עובדה שאיש לא חזר משם, מי שנכנס לשם. אנחנו בדיעבד יודעים היום את זה, אבל אז אני אומרת... תראי, גם יצאנו בלי כלום, אנחנו גדלנו להורינו, איך אפשר בלי כלום? שמחנו שחזרנו, אני גם לא יודעת מה היה קורה לבני דודים שלי אם אנחנו לא היינו חוזרים. בכל אופן, אמא שלי כבר הפעילה את כל מה שזה, והיא בזמנו טסה לברלין, לטוס אז זה היה כמו היום לירח כמעט. היא טסה ברלין, ושם היה פלסטינה אמט, המשרד הפלסטיני, ושם היא הפעילה את זה, ועד שקיבלנו את האישור לעלות. הזכרתי את הבן דוד שקיבל מכות עם התפרעות של בריונים, של היטלר יוגן. כן. אפשר היה לזהות אותו כיהודי רק לפי זה שהוא... מה? לא. אז איך הם ידעו? איך? אני לא יודעת, אני לא יכולה להגיד לך. תראי, אני יודעת גם כן שאנחנו בתור ילדה, השתדלנו לא להתבלט. להיות ככה בצד, ללכת בשקט, לא לעורר תשומת לב. את אומרת, מינכן זה היה חממה של ניאו-נאצים, חממה של נאצים, של תומכי המשטר. ואתם הולכים ברחוב, וכל יום זה התמודדות, לא להתבלט, לא להיראות, לא להתעכל, לא... תשמעי, אנחנו גרנו באזור די שקט, אז אני לא יכולה להגיד, אבל הייתה הרגשה לא להתבלט. אני רוצה להגיד לך שאנחנו לפני 1.5 שנה הייתי בברלין, במסגרת הסרט שעשו על ילדי טהרן, וביקרנו בוונזה. את יודעת מה זה וונזה? שם התקבלה ההחלטה המצמררת הזאת. ושם הם עשו מוזיאון, ואני פתאום נכנסת, ואני רואה את כל הפרסומות האלה של השטורמר, ויודן ראוס, וזה, ואת יודעת מה? אני ממש התמוטטתי שם. לא ידעתי כמה שזה נצרב בתוכי, כל הדברים האלה. אני ממש התמוטטתי שם. כל מה שאני זוכרת מגרמניה, את יודעת, הפרסומות האלה, הנאצות האלה, הציורים האלה עם האף הארוך ועם מה לא, והכל היה שם בפנים, ואני לא ידעתי שאני ככה אצטמרר מזה. דכאו נמצא ליד מינכן, זה נדמה לי מחנה הריכוז הראשון. ידעתם על הדבר הזה? תשמעי, בן כיתה שלי, יוליוס פויסט, האבא שלו היה דוקטור פויסט, הוא לא היה רופא, אני לא יודעת באיזה תחום, אבל הוא היה ידיד המשפחה, והבן שלו היה חבר לכיתה שלי. ואחרי ליל הבדולח אמרו, man hat ihm totgeschlagen, הרגו אותו במכות. את יודעת מה, ילדה בת 7, זה גם כן, זה בתוכי, totgeschlagen. אבא של חבר שלי, שהוא היה חבר של המשפחה, בדכאו, בליל הבדולח, hat ihm totgeschlagen. מה זה totgeschlagen? totgeschlagen, הרגו אותו במכות. tot זה מכות, מוות במכות, geschlagen, הרביצו אותו למוות. זה דברים שנחרטים בך, שאת לא יכולה להשתחרר מהם. זאת אומרת, אבא של חבר שלך מהכיתה.
אבא של חבר, וגם הוא היה חבר של המשפחה, האבא. המשפחה היו מקורבים, והוא היה חבר, יוליוס. שהוא היה כלוא בדחר? הוא היה, לקחו אותו בליל הבדולח. לקחו אותו בליל. לקחו בליל הבדולח, והוא לא חזר. אני לא יודעת אם הרגו אותו באותו לילה או למחרת, אבל הרגו אותו. במכות. ידעתם שדכאו זה ליד מינכן? שהמקום הזה שלשם לקוחים את היהודים? אני לא יודעת. נחזור לליל הבדולח. את מתארת 3 ילדות עם הילקוט הולכות לבית הספר, כן. ומה אתן רואות? רואים את העשן מתעמר, ואנשים אמרו תלכו מהר הביתה. ראינו בית כנסת וזה היה אחד צמוד לשני. אנשים זה אנשים ברחוב? אני מניחה שאנשים ברחוב. אני לא זוכרת, הלכתי עם האחיות שלי. כשחזרת הביתה או בימים הבאים, דיברו על זה שקורה מין דבר כזה וקרה בכל גרמניה? תראי, הייתה אווירה קשה. התקשורת לא הייתה. כמו, לא היה לנו רדיו ולא כלום. התקשורת, אני לא חושבת שהיה רדיו. אבל הייתה אווירה קשה. אווירה שחדרה בתוכנו. ואמא עוד הצליחה באמת להביא את שלושתם, בינתיים קיבלו את הסרטיפיקט, הביאה אותם להמבורג ושלחה אותם ממומנת לארצות הברית. אז הייתי משפחה בעלת נכסים או בעלת רכוש או בעלת כסף, אמא טסה במטוס, אז מתארת דברים תראי, אני לא יודעת, מעמד הביניים, אני לא זוכרת רכוש, היינו בדירה שכורה או משהו כזה, אבל... למה אמא עושה את כל הדברים? כי נשים היו פחות בסכנה? לא, אמא הייתה טיפול, אבא היה איש שעושה את העבודה ולומד ומתפלל, ואת יודעת מה? אני רואה שתמיד הנשים היו החזקות. אני רואה את אורי הצילה אימא שלו, שאבא כבר הלך, שלחו למחנה עבודה, והיא עם 3 ילדים קטנים עברה את הגבול, מפולין לרוסיה. ככה שאני רואה תמיד אנשים, אמא שלי בכלל הייתה מאוד כזאת עם מרץ ועם יוזמה ועם... אז ברגע שסך האירועים האלה, הניסיון לגרש אתכם מגרמניה, ליל הבדולח, זה עובר לפסים מאוד מעשיים, אמא מנסה בכל כוח להוציא אתכם מגרמניה? כן, בהחלט. ולמה אמרת ש3 בני הדודים לא היו שורדים אם הייתם עוזבים את... תראי, היה צריך להביא אותם לאונייה, לדאוג להם, אני לא יודעת אם המטפלת היהודייה הייתה, אני לא יודעת. יכול להיות שהם היו יוצאים בנס, אבל גם יכול להיות שלא. כי מי שלקחה אותם לאונייה, אז הייתה אמא שלי. זאת אומרת, הם חיכו לאפי דיוויד לארצות הברית. כן. ומתי הוא הגיע? הם הגיעו לשם, כן. אתן לא הולכות לבית הספר יותר. נכון. באיזה חודש עליתם ארצה? במרץ. זאת אומרת, אז מנובמבר עד חודש מרץ? אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, כן. אתם באיזושהי המתנה בבית? אני לא זוכרת. אני לא זוכרת את זה. לא זוכרת. אני חושבת שהיינו בבית. היה רחוב מול הבית שלמדתי שם לרכב על אופניים, רחוב שלא נסעו שם מכוניות. אולי זה היה בתקופה הזאת, אני לא יודעת. אני לא זוכרת. זה היה תקופה כל כך מתוחה ולחוצה, ואני לא זוכרת. מתוחה יומיומית כזו? כל הזמן יש חשש מפני הבאות? כל הזמן שמעו על עוד דברים נוראים שקורים. כל הזמן שמעו על עוד דברים. הרי מ-33-4 זה כל הזמן היה יותר גרוע. והנאומים של היטלר בראש חוצות וכל מה שמסביב. בדיעבד, כשדיברתם על זה אולי, אם דיברתם על זה בשנים אחר כך, ההורים שלך, לפחות אימא, מגלה המון... תושייה. חוץ מתושייה גם הבנה כאילו של באמת מה שעומד, הבנה של חומרת המצב, הבנה של מה שעומד לקרות, תחושת סכנה ברורה שצריך לצאת משם. טוב, זה כבר ויחד עם זה באמת יכולת ביצוע, יכולת... תראי, זה כבר, אחרי ליל הבדולח, כבר גם האחי שלווים ידעו שאין מנוס מוכרחים לצאת. אבל היכולת לצאת, לקבל את הסרטיפיקט, לקבל את האישורים, זה היה צריך לדחוף ולרוץ ולעשות. את זוכרת או יודעת אם הייתה, איך הגיבה האוכלוסייה של השכנים, הגרמנית סביבכם? אני לא זוכרת שהיינו כל כך מעורבים. הייתה עוד איזו משפחה יהודייה שהיינו בחצר משותפת.
אבל אני לא זוכרת, היה בעל בית גרמני, לא הרגשנו יחס של שכנים, אני לא יודעת אם הייתה בכלל איזה הוואי של שכנים או משהו כזה. את יודעת, בעיר כל אחד חי את חייו ככה. אני לא זוכרת שהתנכלו לנו במיוחד. זה היה גם סביבה יפה, שקטה, מבחינת הנוף ומבחינת השלווה. בסופו של דבר, איך אתם יוצאים? מה המסלול? תראי, אני זוכרת שכבר ארזו את כל הבית ופיזרו את כבר לא היה לנו בית, וכל אחד גר אצל מישהו מהמכרים או משהו, ואח שלי היה אצל הסבים, זה ההורים של אבא. ואנחנו הולכים, בבוקר מוקדם צריכים להגיע לרכבת, שמובילה אותנו לטריאסט, ברכבת ממינכן לטריאסט. והאח שלי לא מגיע, האח הקטן, וכבר הרכבת עמדה לנסוע, והייתה דילמה, מה עושה אמא, מי נשאר, מי זה... ברגע האחרון הוא הגיע, והגענו לטריאסט. ומשם עלינו לאונייה, גלילאה. ואני עכשיו עוד צמרמורת, איזה לחץ זה היה, שאח שלי לא מגיע. ועכשיו בדיעבד, אחותי היא יותר זוכרת, היא אמרה שהסבים, שהם גם היו פולנים כמובן, ההורים של אבא, כנראה הם גרו בשכונה יותר של יהודים, וכנראה שהיה להם איזה מידע, והם הלכו לשגרירות הפולנית, אז אותם לא שלחו, כי הם היו בשגרירות. ואצלהם היה אח שלי. אבל אני זוכרת שהפלגנו, אני זוכרת שהגענו לארץ, וכל הנמל היה מלא תפוזים ואשכוליות, ואמרתי, הגענו לארץ הזהב. וכל מסביב היו יהודים, אני חושבת שגם היו ערבים, אבל השוטרים והשומרים, וכולם היו יהודים, וכבר לא צריך לפחד מאף אחד. פתאום השתחררתי, לא ידעתי שזה ליווה אותי, הפחד הזה שראיתי איזה שוטר גרמני או איזה חייל גרמני. פתאום אמרתי, הגענו לארץ הזהב. את בעצם מתארת אווירה של סוג של טרור, של מתח אינסופי, של פחד שמשהו ישתבש, שמשהו יקרה, שהאח לא יגיע, שלא תצליחו לצאת, שילכדו אתכם, שיתפסו אתכם. זאת הייתה האווירה? כן, היה לחץ, תשמעי, הפרסום הזה. סיפר לי חבר שהוא גר, גם משבי ציון, שהוא גר בסביבה אחרת, הוא אומר, לא הרגשנו כלום. לא הרגשנו כלום. ובמינכן הייתה אווירה כל כך כל כך נאצית, כל כך בכל מקום הדגלים והצלבי קרס והפרסומים. אי אפשר היה להתעלם מזה, אי אפשר. בדרך לטריאסט אתם עוברים ביקורות של אנשי משטרה, של אנשי אס-אס, של... אני לא יודעת. אני יודעת שברכבת פגשנו עוד איזו משפחה שבאה לשבי ציון. ועל האונייה הייתה עוד משפחה שהייתה בדרכה לשבי ציון. מה זה היה שבי ציון אז? שבי ציון הוקמה באפריל 38 במסגרת חומה ומגדל. אז כשאנחנו באנו, כבר היו כמה בתים. אנחנו באנו כמעט שנה אחרי ההקמה. והיו כבר כמה בתים, תראי, נהריה ושבי ציון היו יחידים באזור, וממול היו כפרים ערביים שיראו, אז חיו בתוך החומה, שהיה שם גם חדר אוכל ובית ספר, ועל החיים בתוך החומה. אבל כשאנחנו באנו כבר היו כמה בתים שהיו עשויים מבטון. ואותנו שלושת הבנות פיזרו בין הבתים, ואח שלי וההורים גרו בצריף עם עוד משפחה בחדר קטנטון כזה. ואני זוכרת שבלילה היו מלווים אותי עם הפרוז'קטור, עם הזרק אור לבית שלה, שמה... שם ישנת. שם גרתי, כן. הייתה סכנה, זאת אומרת, זו תקופת המאורעות. כן, באנו תקופת המאורעות, שהיו כל לילה יריות. אבל יחד עם זה, אני הרגשתי מין שחרור כזה. קודם כל, הגעתם הנה ב-39, והייתם פה עד סוף מלחמת העולם. בפרק זמן הזה,
היה קשר עם בני משפחה שלא הצליחו לצאת? מלחמת העולם לא היה שום קשר. לא היה שום קשר. עד- לאט לאט התחילו להגיע כל מיני שמועות שאיש לא יכול, לא האמינו. אמרו, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. איזה שמועות? שמועות שקורים שם דברים איומים, שעוצרים את היהודים, שמכניסים אותם למחנות, אבל על הגזים ועל זה לא ידוע. בשנה הראשונה בשנת 39-40, אתם עדיין, או עד פרוץ מלחמת, עד ספטמבר, אתם עדיין מקבלים מכתבים מגרמניה? מהסבים? לא. זאת אומרת, אתם שרויים בניתוק מוחלט ממה שקורה שם. אני לא זוכרת שקיבלנו משהו. האחות של אימא שלי, הם עברו לבלגיה. לה היו אחות תאומה, גם כן, לה היו 3 בנים ובת. והם נשלחו לאושוויץ. והדוד שלי ניסה לברוח ותפסו אותו בפרנים. אבל לא היה שום מידע, לא צלב אדום, לא. הרבה פעמים אומרים שהארץ, במובנים מסוימים, הייתה היישוב בארץ. היישוב הקטן בארץ היה מאוד מנותק ממה שקורה באירופה. את חושבת שככה זה היה, שברחתם, הצלחתם להינצל ממש ברגע האחרון, וחייתם את החיים של היישוב הישראלי? תשמעי, זה היה עולם אחר. אני יודעת שהייתה חרדה, אבל לא חשבו, מי יכול לעלות על עצמו דברים כאלה? אולי דווקא אלה אני שברחו זוכרת מגרמניה. שהיו מפות בכפר שעקבו אחרי ההתקדמות של, אחרי הנסיגה של, או כשהם היו במצרים לפני רומל, שהייתה כבר חרדה בארץ, שמה יעשו? אולי יעלו על הכרמל ויהפכו את זה כמו ששם החשמונאים מצדה. הייתה אווירה קשה, חוץ מזה גם המאורעות, והיו המלחמות וכל זה, אבל לא היה מידע, לא היה, ולאט לאט זה התחיל ככה לחדור, אבל חשבו שהגזימו. מי יכול לקלוט דברים כאלה? אז אני יודעת שבדיעבד, שגם היו כאלה שברחו והצליחו להגיד את זה לממשלות במדינות אחרות, ולא רצו, אולי גם לא האמינו. מתי נודע לכם? בסוף המלחמה? מה עלה בגורל קרובי משפחה? בסוף המלחמה נודע לנו. רק אחרי שהדברים התבררו. כאן בארץ אתם מגיעים ממש ברגע האחרון מאירופה, יכולים לספר על ליל הבדולח, יכולים לספר על ההתרחשויות האלה של גרמניה בשנות ה-30. אנשים מתעניינים, אנשים שואלים, אנשים... תראי, פה בשבי ציון כולם היו יקים. לא רק זה, את חיפה. ההורים שלי, אמרתי, אמא שלי התחילה לדבר עברית עם המטפלות שלה. אבא שלי ידע כי הוא היה קורא תפילות וכל זה, אבל עד חיפה כולם היו יקים וכל זה. דיברתם גרמנית. מה? דיברתם גרמנית. כן, אבל מה שאלת בדיוק? עם היישוב, אם אנשים רוצים לשמוע, אם ממשיכים לדבר על זה, או שלאט לאט... תראי, קודם כל היו פה עסוקים מאוד בטרדות. אני אומרת לך, אמא שלי שהייתה לה בחוץ, זה פה עבדו בשדה, אבא שלי איש חשבונות, עבד ביום בהובלת זיפזיפ ובלילה שמירה, והיו כל כך עסוקים וטרודים. אני בתור ילדה דווקא זוכרת שהייתי קמה בבוקר עם הציפורים. נפל לך. אני דווקא זוכרת לטובה, כי פתאום הרגשתי בבוקר, שמעתי את התרנגולות, הציפורים, והיינו חופשיים, יכולנו להשתולל ולהסתובב, וההורים היו עסוקים, לא היה להם כל כך הרבה זמן להתעסק איתנו, ואנחנו שיחקנו. זאת אומרת, בשבילך זה ממש לעבור מאיזה... מהאופל לאור. כן, מאוד מואר. כן. והנה הגיס שלי, של אחותי ז"ל, הוא היה מרקסינגן, והליפט של ההורים שלו הגיע. ואנחנו בתור ילדים שיחקנו עם הכלים שנשברו שם אחר ציונות, אבל ההורים שלו לא הצליחו לעלות. הם נשארו ברקסינגן בגלל הסבתא, ואחר כך זה היה מאוחר מדי. ככה כן, תראי, אני חושבת שכמו שבכל המדינה, גם פה לאט לאט חדר כל מה שקרה, אבל יחד עם זה היו עסוקים
בעצם קיום החיים. האזור הזה של חוף הים בנהריה זה אזור שהרבה מספרים שהגיעו הנה כמעפילים. נכון. האזור הזה. אתם הייתם מודעים לזה בשנים האלה? ודאי, ודאי. גם ספינה אחת, אני חושבת שחנה סנש, עגנה ממש קרוב לשבי ציון. ואני זוכרת בתור כבר היינו יותר גדולים. לקחנו אותם אלינו הביתה, נתנו להם בגדים שלנו, והלכנו איתם לשדה. וזה היה בזמן המנדט, והם הם הסתובבו בכפר ובשדות, וחיפשו את העולים החדשים. והם לא יכלו להפריד, כי וכשהם רצו שנזדהה, אז כולנו אמרנו, אנחנו יהודים מארץ ישראל. אז כן, אנחנו מסתובבו פה, היינו... את כבר היית נערה. כן, כן, כן. הלכנו איתם לשדות, נתנו להם בגדים שלנו, אכלנו אותם ופיזרנו אותם בכפר ובאזור, שלא ימצאו אותם. כולכם ניצלתם. המשפחה שלך, האחים, האחיות. המשפחה הצמודה, אבל יש לנו בבית קברות, עשינו עכשיו אנדרטה. למעלה מ-30 משפחה קרובה, דודים, בני דודים. לא שרד. אתם יודעים מה עלה בגורלם? כאילו, איפה הם נספו? מתי הם נלקחו? אנחנו היינו עוד עם אח שלי, הוא היה כמה שנים עובד מטעם קרן קיימת בגרמניה, 5 שנים. ואנחנו היינו באיזה מקום וראינו מתי שסבא שלי, סבתא שלי, נחמה, היא נפטרה לפני המלחמה. מוות טבעי. ושם היה כתוב בדיוק מתי הוא בטרזינשטט, באיזה תאריך הוא נפטר. הרגו אותו. לא הצילו אותו. ואחר כך נודע שפה הבני דוד באושוויץ, והמשפחות של אבא שלי יחד איתנו נשלחו לפולין, לא יודעים איפה ומה, שום כלום. רק בן אחת היה להם שהם שלחו, משפחה אחת שהבן שלחו אותו לאנגליה לפני המלחמה קצת. והוא היחידי במסגרת הקינדר טרנספורט. מה? במסגרת הקינדר טרנספורט? אני לא יודעת באיזה מסגרת, אבל אני זוכרת שגם בבית אצלנו דיברו על משהו, על לשלוח לאנגליה. בכל אופן, הבן דוד הזה ניצל, והוא היה אחר כך בא הנה לארץ בצבא הבריטי, בתור כלנית. הוא היה בין הכלניות, את יודעת מה זה? וראו חייל בריטי שרוצה לשבי ציון, אז רצו להתנקם, לקחו אותו עד למזרה, שידע לו. הוא הלך ברגל עד שהוא הגיע אלינו, וזה היה הבן דוד היחידי מהמשפחה הזאת שנותר. מה גרם לך להחליט למסור את העדות הזאת? מה קרה לי להחליט? מה גרם לך? אני מבינה שהרבה מאוד שנים זה היה פה בפנים. תראי, אורי כל הזמן אמר, את ניצולת שואה, ואני אמרתי, לא, אני באתי לפני המלחמה. אבל עכשיו כל הפרסומים האלה, ואני יודעת, אנחנו כבר אחרוני העדים, אנחנו אחרוני העדים. כשנסעת לגרמניה, בעצם מה הייתה המטרה? תראי, אנחנו נסענו לגרמניה, זה היה בדיוק 50 שנה אחרי שעלינו. 39, זה היה ב-89 משהו, קרוב לתקופה הזאת. הם הזמינו אותנו. הם זה ממשלת גרמניה? ממשלת גרמניה. זאת אירוח, את הטיסה אנחנו עשינו, אבל הם אירחו אותנו שם, וגם היה שם ראש עיר, אישה. ראש עיר אישה, והם הזמינו אותנו, ואני אמרתי לה, תשמעי, אנחנו עכשיו נסענו בגרמניה, ארץ פורחת, רחבה, גדולה, שליבה, ירוקה. מה גרם להם? מי הפריע להם? איך אפשר היה לעשות? אבל היא כבר הייתה מדור אחר, היא הייתה מדור אחר. היא לא הייתה, אולי הסבים שלה, האחים, הדודים, האבות שלהם. הייתה לך תשובה בסוף לשאלה? מי יכול לתת תשובה? לך. לי יש תשובה? אני שואלת. אין. אפשר איכשהו למצוא? אין. את יודעת מה, עם השנים, כמו שאומר, יש לי עכשיו יותר זמן לחשוב וכל זה, ואת יודעת, וגם הדברים נודעים, שאנשים היו צריכים לשלם את הנסיעה שלהם לתאי הגזים. האמת היא שאחר כך כבר לא היו צריכים כסף, אבל הרוע הזה,
והרמאות הזאת, לוקחים אתכם לעבודה, וכמו שהם באים, את יודעת, הדברים שגם רק בדיעבד נודעו, את יודעת, הרוע הזה, בשבוע ראיתי זרת, שהם לקחו את האנשים ליער, זה כבר היו הפולנים, לירות בהם, והיהודים היו צריכים לשלם את הכסף של הכדורים. את יודעת, אני לא יודעת. והיום מה שהולך, שמשווים אותנו קשה. מה ניתן לעשות כדי לדעתך, כדי שאת יודעת, שדבר בלתי נתפס כזה לא יתרחש עוד פעם? אני לא יודעת מה. אני ראיתי במקרה אתמול בתוכנית בערוץ אחד. מה, הפרופסור, הדוקטור הזה, דרשוביץ, מה שמו דרשוביץ? זה היה באנגלית, והופיע שם דני גילרמן וכל זה. איך שהיום משמיצים את המדינה, הוא אמר בין היתר, אם היום ייפול אדם מהכוכב ויגיע לאום, אז יחשוב שהעולם כולו נפלא, רק יש מקום אחד רע וזה ישראל. רק מקום אחד בעולם שהוא רואה ישראל. אין דארפור ואין באפריקה ואין זוועות פה ושם ומה שהולך בפקיסטן, רק מקום אחד רע בעולם זה ישראל. ובעינייך זה סוג של אנטישמיות? היום הם קוראים לזה אנטי-ציונות, אבל זה אנטי-ישראליות, אבל זה אנטישמיות. אני לא יודעת, בדיוק התווכחתי עם. יש חברה פה שהיא מאוד מאמינה, ואני לא מאמינה. אמרתי לה, אשרי המאמין, כן, אלוהים. אני לא מאמינה. אם אפשר היה להרוג 1,000,000 תינוקות, בלי להניד עפעף, אם אפשר היה לעשות את הזוועות האלה, בלי ש... אז יש חכמים כאלה שאומרים שמשלמים על החטאים של אבות אבותינו בימי מתושלח. לא, אין כוח עליון שיכול להרשות דברים כאלה, אין. זה רק רוע, איך אפשר להטמיע רוע כזה בבני אדם? לדעתך, השנים האלה, 5 שנים, 6 שנים, 7 שנים, שחיית בגרמניה, השפיעו על כל חייך? אני אומרת מבחינת האדם שהפכת להיות, מבחינת השקפת עולם שלך, מבחינת הרגישויות שלך. אני לא יודעת, תראי, החיים הם מערבולת אחת גדולה של המון דברים, את לא יודעת, אבל אני לא פעם, אנחנו, כמו שקיבלנו את הסרטיפיקט לארץ, קיבלנו גם אפידייוויט לארצות הברית, ואני לא פעם חושבת מה היה קורה לו היינו שמה. גם שמה אולי לא מלקק עם דבש, אבל תראי, פה הייתה לנו, שם הייתה אפשרות להתפתח, ללמוד, להשכיל, ללמוד, ופה גרנו בצורה מאוד, לא היה לנו אפשרויות להתפתח וללמוד, ולזה בגיל מוקדם יצאנו לעבוד. מבחינת הביטחון האישי, את חושבת שבארצות הברית הייתם חיים טוב יותר? את יודעת, עם כל המסע הזה, מסע בסין ואלף, שתיארת קודם, שיש מקום אחד שכל העולם מבקר אותו ומאיים עליו וכן הלאה, בארצות הברית אולי ליהודים שהיגרו לשם קל יותר? אני מניחה שכן, כי עובדה שגם היום הרבה הולכים לשם. אני לא יודעת אני מניחה שגם שם הם מופיעים, אבל הם גרים במסגרות די צמודות, הישראלים, וזה. מי שנסע לשם לא חוזר. עובדה. כמה ילדים יש לך? 5 ילדים. 16 נכדים. כולם חיים בארץ? כולם בארץ. איך הצלחת? תראי, אנחנו היינו בבית 5 ותמיד רציתי 5. אז נולדו לנו 4 בקיבוץ ואמרתי עכשיו אני רוצה 1. כולה שלי. אז נולדה לנו 2 בנות ו2 בנים בקיבוץ. איזה קיבוץ? דגניה ב'. לא תמיד חייתם בשבי ציון? לא, הכרנו פה, היה פה בית הבראה של ההסתדרות, קופת חולים, ואנשי העמק מהחום והזה באו בקיץ להתרווח פה. ואנחנו ילדי הכפר
היינו מעורבים שם, היו שם פעילות תרבות והרצאות וריקודים, ושם היה ההוואי שלנו. וככה הכרתי את אורי. והוא אמר, בואי, ננסה שנה אחת. אני לא השלמתי עם חיי הקיבוץ. חיינו שם 10 שנים, אבל אני רציתי את המשפחה על ידי. אז היה קיבוץ, לא כמו, עם לינה משותפת וכל מה שכרוך בזה. אני לא השלמתי עם זה. התחתנתי עם ניצול שואה. אני הבנתי שהתחתנתי עם ניצול שואה. זה הפך את השואה למשהו יותר מרכזי בחיים שלכם? עכשיו כל מה אני אומרת, את התחתנת עם אורי שהוא ניצול שואה. כן. האם זה הפך את השואה למשהו יותר קיים ונוכח בחיים שלכם? תשמעי, זה נתן עוד זווית. ועכשיו עוד את המחקר הזה שעשו הגרמנים על המסע שלהם, והם גם כתבו ספר על המסע והתלאות ואיך שהגיעו לארץ. ואני זוכרת, ב-43, אני זוכרת שכל הארץ, הייתה התרגשות עצומה, זה העודים הראשונים שיצאו מהשואה. ב-43 הם הגיעו לארץ, פברואר 43. את מדברת על ילדי טהרן. על ילדי טהרן, וכל הארץ רעשה, כי זו הייתה התרגשות עצומה, שהנה יש כאלה שניצלו מהשואה. ואז עוד לא ידעו את היקפה, אבל ב-43 להגיע לארץ מאירופה זה היה משהו. למרות הסיבוב העצום שהם עשו דרך טהרן ומצרים. אצלכם בבית, כשגידלתי את הילדים, היה דיבור חופשי על הנושא? הילדים גילו עניין, אתם רציתם לדבר על זה, או שזה לא היה אישו? תראי, זה היה כמו שבמסגרת הכפר, יום השואה, הם למדו על זה ודיברו על זה. לא. תראי, גם אני לא יותר מדי זכרתי ועכשיו הילדים עושים איזה ספר על אורי, על כל מה שהוא עבר. איזה משאלה את רוצה להביע לסיום? אוי, שיהיה שלום בעולם. אני אומרת, העולם כל כך יפה, אנחנו טיילנו קצת בעולם. העולם כל כך יפה, והאנשים כל כך רעים בחלקם. מה אני רוצה? שיהיה שלווה שלי. מי צריך את כל הדתות האלה? אחת מסית נגד השני. למה? מי צריך את זה? למה לא נותנים לחיות בשלווה בכל העולם? המלחמות האלה, אני אומרת, המדינה שלנו, כמה שהיא משקיעה במלחמה ובהגנה וזה, עם זה כל העולם יכל לפרוח. לא רק אצלנו, כל העולם. מי המציא את המלחמות האלה? למי זה טוב? למה זה מועיל? זה רוע ועכשיו ההסתה הזאת של האסלאם וכל זה. אני לא יודעת, אני לא אופטימית. מתי ההורים נפטרו? אבא שלי נפטר ב-80. זו משפחתי, יש לנו 5 ילדים, 3 בנות ו2 בנים, וחתנים וכלות, ו16 נכדים, 3 פה חסרים בתמונה, ואלה הנכסים שלנו. תודה רבה. תודה לכם.